כולם לא עושים סטטוסיק, כולם לא עושים סטטוסיק, כולם לא עושים סטטוסיק, לא עושים סטטוסיק! כולם לא עושים סטטוסיק, כולם לא עושים סטטוסיק, כולם לא עושים סטטוסיק, לא עושים סטטוסיק! כולם לא עושים סטטוסיק, כולם לא עושים סטטוסיק, כולם לא עושים סטטוסיק, לא עושים סטטוסיק! כולם לא עושים סטטוסיק, כולם לא עושים סטטוסיק, כולם לא עושים סטטוסיק, לא עושים סטטוסיק! כל הבנות במרוש דור העולם, באורגינל המלך ג'וליאן נמצא כבר פה. יא, אני אוהב שאתן בנות, יודעות להוזיז את הגופי. וכשתוזיזו גופי, שזה יהיה מתוק, מקסים וג'וסי, ברור? את חמודה, תעזבי את המקאפ, שיגעת אותי באורגינל, את מה זה מתוקה, את חמודה? תעזבי את המקאפ, שיגעת אותי באורגינל, את מה זה מתוקה? ובא! כושל גופני, כושל גופני, אני וכה אני וכה וכושל גופני. ובא! כושל גופני, כושל גופני, אני וכה אני וכה וכושל גופני. ובא! מה זה פנטסטי? אונייה בים כזאת כמו טיטניק ובאת מה? זה פנטסטיק. אונייה בים כזאת כמו טיטניק ובאת מה? זה פנטסטיק. אונייה בים כזאת כמו טיטניק ובאת מה? זה פנטסטיק. אונייה בים כזאת כמו טיטניק ובאת. כולם לא עושים סטטוסיק, כולם לא עושים סטטוסיק, כולם לא עושים סטטוסיק, לא עושים סטטוסיק. כולם לא עושים סטטוסיק, כולם לא עושים סטטוסיק, כולם לא עושים סטטוסיק, לא עושים סטטוסיק. חמודה, תעזבי את המקאפ, שיגעת אותי באורגינל, את מה זה מתוקה, את חמודה? תעזבי את המקאפ, שיגעת אותי באורגינל, את מה זה מתוקה? אייליינר, בואי נעשגי בן אדם, בפודרה, בואי נעשגי בן אדם, בפיצטה, בואי נעשגי בן אדם, בבליפסטיק, בואי נעשגי בן אדם, ובפנים שוות, והמותן גם, משתולל הבן אדם, את חמודה ואנרגטית, אונייה גדולה בים כמו הטיטניק, ובפנים שוות, והמותן גם, משתולל הבן אדם, את חמודה ואנרגטית, אונייה גדולה בים כמו הטיטניק, וואו! Woah ha woah ha woah ha tusik ani mosis ta tusik ata mosis ta tusik ve hu mosis ta tusik osis ta tusik ani mosis ta tusik ata mosis ta tusik ve hu mosis ta tusik.